הרב דרור אריה, ראש חודש אדר, תשע"ב. תפילת קשרת מזכירה לנו תפילת אסתר, כף הדמיון, נכון? כף הדמיון פירושה כאילו, נכון? כשבט. דורשים חז"ל כשבט ולא בשבט, ללמדך שישיבתן של רשעים אינה ישיבה. לעומת זאת, שבני ישראל מתיישבים בארצם, התורה אומרת ויהי בשבט ישראל, שישיבתם של ישראל היא ישיבה מוחלטת. ישיבתם הבאלס ומה? כן. טוב, יש מי שאומר שהוא ביקש להישב על כיסאו של שלמה המלך, אבל כל פעם שניסה לשבת לא יכל, אז ביקש שיעשו לו כיסא חדש דומה לכיסא של שלמה, אבל זה רק כשבט. איפה עוד במגילה מופיע כף הדמיון? אז הנה הוא עושה מסיבה, תכף נראה למה הוא עושה משתה, למה כך חשוב לעשות משתה. הוא עושה משתה גדול מאוד. בימים האלה כשבת המלך אחשוורוש שכסה מלכותו אשר בשושן הבירה, עשה משתה לכל שריו ועבדיו, חיל פרס ומדי, הפרתמים ושרי המדינות לפניו, בהראותו את עושר כבוד מלכותו ואת יקר תפארת גדולתו. ימים רבים, 80 ומעט יום. היי, כמה זמן נמשך המשתה? חצי שנה. מה עושים חצי שנה? שותים. ובמלות הימים האלה, אחרי שנגמרים הימים הללו, הוא עושה עוד משתה. עשה המלך לכל העם הנמצא בשושן, אחרי החצי שנה, עוד שבעה ימים, לכל העם הנמצא בשושן הבירה, למגדול ועד קטן, משתי שבעת ימים, חצר גינת ביתן המלך. חור, כרפס ותכלת, אחוז בחבלי בוץ, והרגמה לגלי חסד, ועמוד השש, מיטות זהב וכסף, על רצפת בת ושש ודר וסוחרת. חוש הראייה מקבל גיוון גדול מאוד, מפנקים את חוש הראייה, והשקות בכלי זהב וכלים מכלים שונים, ואין מלכות רב כיד המלך. חז"ל אומרים שכל אחד קיבל יין שגדול ממנו בשנה. אתה בן 18? יין בן 19. בן 20? 21. מושך את המבוגרים. כל אחד מקבל יין לפי הגיל שלו. אז גם את חוש, יש לנו פה את חוש הראייה, חוש המישוש, כן, תאוות, אכילה, שתייה, מן הסתם חוש הריח, והשתייה חדת אין אונס, כי כן יסד המלך על כל רב ביתו לעשות כרצון איש ואיש. אומרים חז"ל לעשות כרצון איש ואיש, איש ואיש, אומרת הגמרא במגילת דף י"ב, כרצון איש ואיש, כרצון המן וכרצון מרדכי. כן, המן, שנאמר, איפה מופיע? איש צר ואויב. איש צר ואויב, המן הרע הזה, ועל מרדכי כתוב איש יהודי היה בשושן הבירה. מה היה תפקידו של מרדכי במשתה? מה הם עשו שם? הוא עמד בכניסה, הוא היה שר. אומר רש"י מגילה י"ב, אומר רש"י מגילה י"ב, הוא והמן שניהם היו שרי המשקים. זאת אומרת מרדכי היה הברמן במשתה. איך יכול להיות? הוא עמד בכניסה ולא יודע להם להיכנס, לא? אומר רש"י, לעשות כרצון איש ואיש, כרצון מרדכי והמן, הם היו שרי המשקים במשתה. למה מרדכי נמצא שם? כי הוא היה... הוא מנסה למנוע משהו, תכף נראה מה הוא מנסה למנוע. מרדכי נמצא... תגידו לי, מה עושה מרדכי? מרדכי, מה היה תפקידו? הוא עלה עם...
הוא עלה עם עזרא לבנות את בית המקדש. איך הוא נמצא עכשיו בשושן? היה כתב שטנה שהבנים של אמן, של הבנים של אמן, שכתבו על הפסקת הבנייה בירושלים. אז מה מרדכי עושה בחצר גינת ביתן המלך? מה הוא עושה שם? יושב בשער המלך. הוא סוכן מוסד. זה סודי. מרדכי היה סוכן מוסד. מה? הוא גם היה שר צבא, הוא גם היה יושב בשער המלך. אבל מה עושה ראש הסנהדרין? מראשי הסנהדרין, מספר 5 בסנהדרין. מה לא? ולשבת בשער המלך. מה הוא רצה? להיות פקיד בביטוח לאומי? רצה לקבל קידום? מה הוא עושה שם? תכף נראה מה הוא עושה שם. טוב, גם ושתי המלכה עשתה משתי נשים בית המלכות. אומרת הגמרא במגילה, שניהם לדבר עבירה נתכוונו. עשתה משתי נשים שמכוון לבית המלכות. תכף נראה. אז למה נעשו את זה מלכתחילה ביחד? תכף נראה. יפה מאוד. נראה תכף למה היה מכוון המשתה. ביום השביעי, כטוב לב המלך ביין. למה כ? מה זה כטוב לב המלך ביין? מה זה כטוב המלך ביין? מה זה כטוב לב המלך ביין? מה זה? כטוב לב המלך ביין! למה לא כתוב? בטוב לב המלך ביין! כי לא היה לו טוב. אומר המדרש, זה כף הדמיון, עוד פעם, זה בכאילו. הרשעים נראים שטוב להם. ללמדך ששמחתם של רשעים אינה שמחה. מה שאין כן בישראל, שבזמן בית המקדש כתוב שהם אוכלים ושותים והם טובי לב. לא כתוב שהם, לא כתוב כף הדמיון. רגע, אנחנו עדיין לא יודעים למה מכוון המשתה, רבותיי. אבל אנחנו בינתיים פגשנו במגילה שלנו פעמיים את כף הדמיון. שזה רק בכאילו. אל תתפעל מכל מה שקורה, זה הכל פה בכאילו. ביום השביעי כתוב להם המלך ביין, אמר למאומן ויסתח ארונה בכתב ההבקתה, זיתר קרקס, שבעת הסרסים השותים לפני המלך אשוורוש, להביא את ושתי המלכה לפני המלך בכתב המלכות, להראות הימים והשרים את יפייה. כי טובת מראי, חז"ל אומרים שכשצעגו הם אוכלים ושותים, מתחילים לדבר דברי תפלות, כשישראל בשבת אוכלים ושותים, מדברים דברי תורה, אז מה שחוד? אלא הללו אומרים מדעיות יפות, הללו אומרים פרסיות יפות, אומר אחשוורוש, כלי שאני משתמש בו, אז הם אומרים לו, בלבד שתבוא, רומס, אז היא רוצה לבוא, רק שפרחה בצרת. מכאן לומדים חז"ל שהיא הייתה, כל המשתה שלה כוון, כדי שיראו את יופייה. אבל פרחה בצרת, או יש אומרים, גדל הזנב. טוב, ויקצוף, ויאמר המלך לחכמים יודע עיתים, כי כן דבר המלך לפני כל עדי תת ודין, והקרוב אליו כרשנה שתר אדמת התרשיש מרס מרסנה, כדעת מה לעשות במלכה ושתי אשר נוסתה את מאמר המלך אשוורוש ביד הסריסים. טוב, אז יש את הגזרה. מה הגזרה? מה הגזרה? להרוג אותה. להרוג אותה. איך אתה יודע זה? כי שדבר מכל אנשים לעבדות מעניין מיניהם, והיום הזה תומן על הסעות מדיים, ולכתוב את צד המלכות, לפניו כתוב במקטב בדתי פרס ומדי, ולא יבוא אשר לא תבוא לפני המלך אחשוורוש, ומלכותה ייתן המלך לראותה הטובה ממנו. אומר רש"י, אשר לא תבוא ושתי, ולכך נהרגה. מי אמר שהרגו אותה? רש"י. זה לא כתוב אבל... ברש"י זה כתוב. רש"י. כן. רש"י? אל תעזוב את אמא שלך לישון עכשיו. הלאה. פרק ב', אחרי שהורגים את ושתי. אחר הדברים האלה,
אתם לא איתי, אתם איתי? עוד פעם, כן. פרק ב', אחר הדברים האלה, מה כתוב? כשוך. כן. כן, כף הדמיון. וואי. מה קרה? מה זה אומר? מה זה כשוך? מה זה כשוך? הוא לא באמת נרגע. הוא כאילו שיחק אותה נרגעתי. נכון? עכשיו נרגעתי. הרגתי, דבשתי. אבל תגידו מה קרה בבוקר? חזל אומרים שהוא קם בבוקר, הוא קרא לבשתי, ושתי. היא לא עונה. איפה ושתי? בטח. טוב שהרגתי אותה. אבל מה הוא אמר בלב? זה אהבל. כשוך. זה כף הדמיון. זה כאילו. מה זה שוך? נרגע. אומר המדרש, אומר המדרש, איפה נגמר כל הסיפור של כף הדמיון? מהר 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 לדלג לפרק, לפרק היי פרק ח' מי ח' עברו לזי? ותאמר אסתר, איש צר ואויב המן הרע הזה, והמן נבעט מלפני המלך והמלכה, והמלך קם בחמתו ממשתה היין אל גינת הביתן, והמן עמד לבקש על נפשו מאסתר המלכה. ויאמר חרבונה אחד מן הסריסים, הנה את אשר עשה המן למרדכי. פסוק י', ויתלו את המן על העץ אשר הכין למרדכי, וחמת המלך שככה. אומר המדרש, עכשיו הוא נרגע באמת. עכשיו הוא נרגע מבשתי? עכשיו הוא נרגע באמת, כי פעם ראשונה שהוא עשה משהו, נכון, הוא חיסל את המן. למה רק אז? כי סוף סוף הוא עשה משהו אמיתי. לא, למה הוא לא עשה לפני? למה לא הרגת לפני? כי הוא היה בטוח שהדרך שמתווה המן היא הדרך הנכונה. הנה, עכשיו מתחיל סיפור המגילה. הרב, כן. גם בשתי הייתה חולה ללא קטנה. מה אנחנו מדברים? הנכדה שלי כבר יצאה. בטח תאמר על החולה. זה נכון, הנה, אז עכשיו אנחנו נחזור לפרק א', רק רציתי להראות לכם איזשהו כיוון. רבותיי, מה רציתי לומר לכם פה עם הקף הדמיון הזה? רציתי להראות לכם, ללמד, ללמוד איתכם, שלפעמים אתה נכנס למשתה, והכל נראה לך חזק, והכל נראה לך עם עוצמה, וכולם שמחים, ונראה לך מלך שיושב על הכיסא, ונראה לך שהוא שולט בכל העולם, ונראה לך שכשהוא עושה משהו מאוד מאוד רציני הוא נרגע, וזה הכל כף הדמיון. זה הכל סרטים. זה כל מיני. מילה אחת הופכת את הכל. אז למה הוא עשה משתה? למה הוא עשה משתה? אומרת הגמרא במסכת מגילה שזה המשתה סוף הדרך, סוף הדרך לבית המקדש. אחשוורוש כשבט, מה הכוונה כשבט? שנתיישבה דעתו, הוא נרגע. ממה נתיישבה דעתו? 3 שנים הוא היה בלחץ, המלך של העולם שולט על 127 מדינות. מה כל כך מפריע לו? מה כל כך מטריד אותו? שבית המקדש הולך להיבנות. אז עושה חשבון, מתי עוברים 70 שנה לגלות בבל? הוא רק טועה בפסוק אחד, כי בפסוק אחר כתוב 70 שנה למלות לחורבות ירושלים. הוא טועה ב8 שנים, והוא מחליט, הנה, עכשיו אפשר להוציא את כלי המקדש, ובמשתה, שהוא משתה סוף הדרך, הוא מוציא את כלי המקדש והשקוט בכלים מכלים שונים, הכוונה לכלי המקדש, והוא לובש בערותו את עושר כבוד מלכותו ואת יקר תפארת גדולתו. אומרים חזר, מה זה יקר תפארת גדולתו? שלבש בגדי כהן גדול. כלומר,
אני הכהן החדש, אני מורה הדרך החדש, מעכשיו יש תורה חדשה. זאת אומרת, כל המשתה מכוון כנגד ישראל. אומר המדרש, ובמנות הימים האלה עשה המלך משתה לכל העם הנמצאים בשושן הבירה. העם, בהי הידיעה, העם זה עם ישראל. אז מה, למה זה כל כך, תגידו לי, מה זה כל כך מעניין אותו? קומץ של יהודים שלמענם הוא עושה משתה. אז בבקשה, בואו נקרא ביחד מדרש. המדרש פה בצד זה. בצד השני. אמר רבי יצחק נפחא, אסתר רבה, פרשה שביעית. אמר רבי יצחק נפחא, אתם רואים, זה מופיע כאן בדף הזה. אין עוד דפים, אז תסתכלו אחד על שניים על דף אחד. בסדר? אפשר גם שלוש. תיזהר ממני. אמר רבי יצחק נפחא, המן הרשע, מי האדריכל של המשתה? המן הרשע בעלילה גדולה, בעל ישראל, עד עוד הכתיב במלות הימים האלה, עשה המלך לכל העם הנמצאים בשושן הבירה, ואין העם האמור כאן אלא ישראל. מאיפה אנחנו יודעים את זה? עד עוד הכתיב, אשריך ישראל מי כמוך עם נושע בשם. אמר המן לאחשוורוש, שימו לב לתוכנית של המן. אמר המן לאחשוורוש, אלוהיהם של אלו שונא זימה, העמד להם זונות ועשה להם משתה, וגזור עליהם שיבואו כולם ויאכלו וישתו ויעשו כרצונם. מה זאת אומרת ויעשו כרצונם? בדרך שלהם. הרצון היצרי הנמוך. אז אוכלים, שותים. מה אמרנו? גם ושתי המלכה עשתה משתה בית המלכות. אבל תגידו לי, אם יגידו ליהודי, אם יגידו לכם עכשיו, חבר'ה, אתם מוזמנים למשתה פריצות, מישהו פה ילך? לא. מה פתאום? לא! אנחנו עושים משתה קשר, קשר למהדרין נפרד, הרחצה נפרדת, השתייה נפרדת. אז מה קרה? אז באים למשתה. בוא נראה. אמר המן לאחשוורוש, אתם רואים שורה שלישית, איפה אני? שורה שלישית, יפה, מגילה לכם. אמר המן לאחשוורוש, אלוהיהם של אלו שונא זימה, העמד להם ועשה להם משתה, וגזור עליהם שיבואו כולם ויאכלו וישתו ויעשו כרצונם, שנאמר לעשות כרצון איש ואיש. כיוון שראה מרדכי כך, עמד והכריז עליהם ואמר להם, לא תלכו לאכול בסעודתו של אחשוורוש, שלא הזמין אתכם, כי אם ללמד עליכם קטגוריה, ושיהיה פתחון פה עם מידת הדין לקטרג עליכם לפני הקדוש ברוך הוא. תגידו לי, למה מרדכי הולך להיות ברמן? כי כשמגיע יהודי ואומר לו, תן לי טקילה, מה אומר לו? מה קרה לך? איך באת למשתה? אתה יהודי! מה אתה עושה פה? מה אתה יושב פה? ולא שמעו לדברי מרדכי, והלכו כולם לבית המשתה. אמר רבי ישמעאל, שימו לב, אמר רבי ישמעאל, 18,500 הלכו לבית המשתה ואכלו ושתו ונשתכרו ונתקלקלו. אני מעריך שאף אחד מכם לא יודע את מספר המושבים באצטדיון יד אליהו, אבל הוא מכיל 11,000 מושבים. אז תארו לכם יד אליהו, תארו לכם יד אליהו שיש עוד לחץ בחוץ
18,500 נמצאים במסיבת סוף הדרך של בית המקדש, אוכלים, שותים, מסתובבים עם נשים מפוקפקות, ובא במרכז, מה יש במרכז? שורפים את דגל ישראל. איך אתה יושב שם? פוגעים בציפור נפשה של האומה הישראלית. המנובל הזה לובש את בגדי הכהן הגדול, ואתה שותה. מוציאים את כלי המקדש. כולם יודעים שזה כלי המקדש? ברור. מוציאים את כלי המקדש, משתמשים בכלי המקדש, ואתה אוכל ושותה, מסתובב לי עם נשים מפוקפקות, אכלו ושתו וקלקלו. תגידו לי, אם הייתם עכשיו נכנסים לאיזשהו פאב, ואיזה בא איזה ערבי, איזה פלסטיני, ובאמצע הריקודים מוציא איזה כמה דגלים, דגלי ישראל, מתחיל לשרוף אותם, ואומר, ימותו כל היהודים. בקבוק. בקבוק זה... חבית! חצוף! מה עושה? מה? איך הם יושבים שם? איך הם יושבים שם? שאלתי את זה גם כן, מה הם עושים שם? מה הם עושים שם? איך הם יושבים שם? השאלה כואבת לך? תגידו, מה הם עשו שם? נו, תגידו סברה. מה הם עשו שם? רב, 18,000 רבו שרו בבוא. הם אומר שכל היהודים בשושן היו שם. הם גם חשבו שהנבואה הסתיימה. רב, הוא משך אותם עם זה שזה כאילו קשה, אבל אני כבר יודע. הם גם נאמרו בנבואה, חשבו שהיא הסתיימה. מה? אבל אכלו, שתו, קלקלו, מוצאים את כלי המקדש. מה אתה עושה שם? מוציא לך את כלי המקדש, הוא לובש בגדי כהן גדול! הוא לובש בגדי כהן גדול! אם הייתם רואים את... חס וחלילה, אם הייתם רואים את ערפאת לובש בגדי כהן גדול, הייתם שותים? אם הייתם רואים את היטלר לובש בגדי כהן גדול ומסתובב ומזמין אתכם למשתה? אבל זה היה אחרי כמה ימים שהם היו שם כבר, שהם כבר ידעו. אבל הרב יצא יודע שזה רשות. מה? הרב יצא חייב אותם להגיע. חייב אותם. נו. אז כאילו הייתה להם אופציה אחרת. אני מתקדם. בפרק א' אצלי כתוב. והשתייה חדת אין אונס, כי כן יסד המלך על כל רב ביתו, לעשות כרצון איש ואיש. מי שרוצה, בא. מה הכוונה? מה שכתוב פה, גזור עליהם. במדרש הכוונה, תביא עליהם גזרה, גזור עליהם, תגיד, אני מזמין אתכם, יהיה להם לא נעים, הם יבואו, אבל הכותרת היא, מי שרוצה ללכת, יכול ללכת, לעשות כרצון איש ואיש. זה לא שהוא גזר עליהם להגיע, לא. פה תעשו מה שאתם רוצים? לא. איפה כל החכמים? איפה כל החכמים? הנה מרדכי, מה הוא עושה שם? אומר להם, אל תשתו, מה אתם עושים? איך אומר פה המדרש? עמד, כיוון שראה מרדכי כך, עמד והכריז עליהם ואמר להם, לא תלכו לאכול בסעודתו של אחשוורוש, שלא הזמין אתכם, כי אם ללמד עליכם קטגוריה, כדי שיהיה פתחון פה עם מידת הדין, לקטרג עליכם, לפני הקדוש ברוך הוא, ולא שמעו לדברי מרדכי. כמה היה מרדכי? והלכו כולם לבית המשתה, אמר רבי שמעיה, 18,500 הלכו לבית המשתה, אכלו, שתו, שתקו, קלקלו. מה אתה שואל? וכמה היה מרדכי אז? הוא היה בסנהדרין לפני הגלות. כן. אבל הוא גם. מה ארבע עומד? מה? תהיה ככה דומה. לא רוצה. אה, אולי היה שם. לא, אולי היה שם. רצית את ה... אתם אומרים סברה. למה? אם אתה עושה את זה עכשיו, לא היו מלא חידונים ואנשים באים. אבל זה כל העיר, מה? נכון. אחי, בין אלות שם. זה הרבה יותר, לבוס בגדי כהן גדול. להוציא את כלי המקדש. שכים לאלות, לא שם פוחדים. זה כמו לראות... זה כמו לראות שמרביצים לאמא שלך ולשבת, לשתות בירה. אולי אני באמת בשביל הרקע פה לא? זה בדיוק הבעיה. כלי המקדש!
ממש. לא, לא היה להם כלום. פעם הרב, מספרים על הרב, הרב זצ"ל, שהיה לו ויכוח עם איזשהו... עם איזה שמוצניק, עם אדם שאמר אני כופר, היה אז אחד אמר אני כופר, אני לא מאמין בתורה ובמצוות, אני אפיקורס, וזה תוך כדי שיחה, זה רב, תוך כדי שיחה, אמר לו תשמע, עכשיו אתה תגיד לי אם תהיה סיטואציה שיבוא ערבי לכותל, ויקח פטיש ויתחיל לנפץ את אבני הכותל, אז הוא אמר, מה? ככה, ככה אמר אותו אחד, את החזיר הזה אני אדקור. אז אמר הרב, אתה רואה, אתה אומר שאתה לא קשור. כל יהודי, מה, קנה המקדש. בגדי כהן. פחדו. פחדו, הם צריכים לשתות. יצא משם. לא, היה עובדו שהם לא יצאו כולם עם המלך. בכל מקרה, זה נפדיך. תעשו כרצון נשמעים. אוקיי. אכלו, שתו, קלקלו. תשמע, יש גבול, יש גבול, איך אומרים? לשחק את המשחק, אתה נכנס, אתה נהנה ואתה רוקד, אתה לוקח לך מישהי. זה לא היה לו מהראשון שהוציא את כל הכלים, זה היה אחרי שחוד שכבר כולם ירדו. אתם אמרתם אבל סברה נכונה, הגלות, מחלת הגלות. מחלת הגלות, הגלות חדרה לנפש. זה התשובה? כן. הגלות חודרת לנפש, וכמובן יש פה, יש פה ביטוי לייאוש עמוק, ואנשים האלה אומרים, לא תהיה גאולה. אנחנו פה כבר למעלה מ-70 שנה, לא תהיה גאולה. מורידים את הכיפה, זורקים את הציציות, איש לא עליך ישראל, קדימה לחגוג, יישאר פה בגלות לנצח. אם זה החסידים שלנו, לא סוף עוד 2000 שנה אחרת. מה? את הגלות השני, לא שומע. אם אחרי 70 שנה ככה נתקפו לגמרי, מה אחרי 2000 שנה? נכון, אז אנחנו רואים כמה קשה היום. כמה קשה היום? נכון? בואו נמשיך. תגידו, מה עושה מרדכי בפרק ג' מה עושה פרק ג' איך? מתגרה בהמן. למה הוא מתגרה בהמן? הוא מנסה ליזום מה? מלחמה, נכון? תגידו לי, למה הוא יושב שם? חלה ללכת, לא יש ככה בו. כי כשיש מלחמה כולם מתאחדים. אז מה, מה הוא יושב שם? להראות לכולם שאפשר? להזכיר, אז הוא אומר, אוקיי, יוצאים למלחמה. חיילים, מי זה החיילים שלו? 18,500 מסטולים. אבל כן, לאן? נכון? כך הם היו. מזוגזגים, נכון? איך אתה יוזם מלחמה? מי אמר לך שתנצח? מי אמר לך שתנצח? מה? איפה הוא ראה שהוא ינצח? אבל הרב, גם כל האחרות של... באיזה זכות? הרי יש עכשיו כתרוג! הם במשתה! מה, הוא מן מנבואה שיגיע גאולה? על הביטחון מהשם. יהיה לו ביטחון מהשם, אבל מי החיילים שלך? 18,000 מתוך... כל שושן. אבל היה כל ה... כל שושן! שטויים! איך? על סמך מה הוא יוצא לקרב? איך הוא עושה את זה? מי אמר לו שינצח? מאיפה באה לו הוודאות הפנימית? מפרק ב'. תסתכלו פרק ב'. אחרי שבשתי מתה, באתי לקח אסתר אל בית המלך, אל יד הגי, שומר על השיר. אני מדלג לפסוק י' א', פרק ב', פסוק י' א'. ובכל יום ויום, מרדכי מתהלך לפני חצר בית הנשים לדעת את שלום אסתר, ומה יעשה בה. אומר רש"י. מה זה, למה הוא הולך כל יום לדעת את שלום אסתר? אומר רש"י,
זה אחד משני צדיקים שניתן להם רמז ישועה. דוד ומרדכי. דוד, שנאמר, גם את הארי ואת הדוב ייקח עבדיך. מי אמר למי גם את הארי ואת הדוב? דוד אמר לשאול. מה בעצם הוא ניסה לומר לשאול? שיכול לצאת. תגיד לי, שאול, קרה לך פעם שנתקלת באריה ודוב, באמצע הדרך, ואומר לך, יאללה, בוא מכות, ואתה אומר, יאללה, הולכים מכות, ואתה קורע את שתיהם? זה קרה לי. למה הקדוש ברוך הוא זימן לי את הארי ואת הדוב? זה סימן שאני הולך לנצח במלחמת גוליית. אז הקדוש ברוך הוא רמז לו, והוא קולט את הרמז. הוא הדין מרדכי. וכן מרדכי אמר, לא יירא לצדק את זו שתלקח למשכב הראל, אלא שעתידה לקום להושיע לישראל. לפי כך היה מחזר לדעת מה יהיה בסופה. מה הולך לצאת מזה? למה אתם שולחו לקח אותה למשכב הראל? צדקת כזו. מה היה רמז אצל מרדכי, שמה? מה? אריה ואדוב. שאסתר נלקחה. כן? כולם נלקחו. אבל למה בחרו דווקא באסתר, בצדקת הזאת, ולדעת חז"ל, אסתר הייתה ירקרוקת? מה יש לו לחפש עם ירקרוקת? הייתה נוסעת חן לפני כל... הייתה נוסעת חן וחסד בעיני כל רואיה. למה היא נלקחה? איך זה שצדקת כזאת נלקחה למשכב הראל? חבר'ה, תגידו לי, בגלל מי הצדקת הזאת נלקחה למשכב הראל? בגלל ה-18,500. מה הייתה אסתר בשביל מרדכי? אשתו אחיינית. אחיינית. בת דודו. לקחה לו לבת. ובמות אביה ואמא, לקחה לו מרדכי, לא לבת. אומרים חז"ל, אל תקרא לבת, אלא לבית. למה? הוא אימץ אותה. אבל יש בעיה של ייחוד, נכון? אז הוא נשא אותה לאישה. אחיינית מותר. גם היום מותר. דודה אסור, אחיינית מותר. הוא היה הדוד שלה. הבנתם? מה? לדוד מותר לשאת את האחיינית שלו, ואומרים חז"ל שזה טוב לשאת אחיינית. למה? כי אין בעיות עם השוויגר. מי זה? אחות טוב. אבל זה היום לא עושים כי זה... אחותו היא חמותו. אחותו היא חמותו, נכון? הלאה. תגידו, אז איך מרדכי הרגיש כלפי עם ישראל? תקעו אותו, נכון? הוא אמר להם לא ללכת למשתה. הוא אמר להם לא ללכת למשתה. הם הלכו למשתה, לקחו לו את האישה בגללה, והוא עכשיו יוזם מלחמה בהמן, כי הוא מזהה שהמן הוא אגגי, המן זה המלך, ומרדכי, שהוא עלה עם עזרה, כפי שמופיע בתחילת ספר עזרה, מרדכי בלשן, עלה עם עזרה לארץ ישראל לבנות את ירושלים. יש כתב שטנה של 10 בני המן, הם עוצרים את הבנייה, מרדכי בא לשושן, הוא יושב בשער המלך, לא בגלל שהוא מחפש ג'וב, הוא מחפש איך לקדם את הישועה, איך לבנות מחדש את בית המקדש. פתאום הוא שומע שיש משתה, הוא אומר, חבר'ה, אתם לא מבינים, זה המן, זה חלק מהתוכנית הסתנית של המן, הוא רוצה שנפסיק את בניית בית המקדש, הוא רוצה לייאש את ליבנו, הוא האדריכל של המשתה, אל תיכנסו פנימה. הם נכנסים, הם אוכלים, הם שותים, הם מקלקלים. ובסוף התוצאה הכי כואבת, חודרים לו לחיי הפרט, ותילקח אסתר. אז מי אמר לו שהוא, מי אמר לו שהוא ינצח בקרב הזה? היה לו רמז. היה לו רמז. מה הרמז? שנלקחה אסתר. זה יכול להיות סתם סיכוי. מה? אין סתם. הצדקת הזאת נלקחה למשכב הראל? לא ייתכן, יש השגחה. רחל הייתה, אסתר הייתה עם רוח הקודש, מרדכי היה עם רוח הקודש. לא ייתכן שהקדוש ברוך הוא עזב את השגחתו מאיתנו. ממי? אחרי זה כתוב,
פה במדרש, שקדוש ברוך הוא החליט, זהו, להרוג אותם. ואז אליהו הנביא הולך לעבוד ואומר להם, חבר'ה, צריך ללמד זכות על ישראל. אז הם אומרים, מה הם עשו? ספרים לו מה הם עשו, הם אמרו, אם ככה הם חטאו, יהרגו עד שהם מעוררים את משה. תסתכלו, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 שורות מלמטה, מסוף המדרש. חזר אליהו ואמר לו למשה, אתם רואים את זה? כן. אי רואה נאמן, כמה פעמים עמדת על הפרץ לישראל וביטלת גזרתם לבלתי השחית, שנאמר, לולא משה בחירו עמד בפרץ לפניו להשיב חמתו מהשחית. מה תענה על הצרה הזאת? כי באו בנים עד משבר. אמר לו משה, כלום יש אדם כשר באותו הדור? אמר לו, יש, ושמו מרדכי. אמר לו, לך והודיעו כדי שיעמודו משם בתפילה, ואני מכאן מבקש רחמים עליהם לפני הקדוש ברוך הוא. אני מדלג, עד הוא דכתיב, ומרדכי ידע את כל אשר נעשה, ויקרא מרדכי את בגדיו. תגידו, לפי זה, למה יצא הגזרה של המן? כשאנחנו למדנו את המגילה באופן פשוט, תמיד שלמדתי אותה כשהייתי ילד, הבנתי שלמה יש גזרה על עם ישראל, כי מרדכי הציק לו, לא יכרה ולא ישתחווה. אבל כאן מרדכי ידע את כל אשר נעשה. למה בא עלינו הגזרה? איפה נגזרה הגזרה לשמיד, להרוג ולבית? איפה? במשתה. למה? כי אכלנו ושתינו שם, ומרדכי ידע את כל אשר נעשה. מה עושה מרדכי? מלמד עליהם זכות. לכן מרדכי נקרא דורש טוב לכל עמו. מרדכי הוא כמשה בדורו. כמו שמשה הגן בחטא העגל, מרדכי מגן על עם ישראל. למה? למה להגן עליהם? מי הוא למד? מי לימד אותו? משה? יותר קרוב. מישהו בדור שלו לימד אותו. מישהו בתקופה שלו לימד אותו שצריך ללמד זכות על ישראל. מה? לא. לא. ישעיהו? מה? ישעיהו. לא. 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 לא, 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 לא. לא? אמן. לא. ממי למד מרדכי שצריך ללמד זכות על ישראל? ממי? ממשה? לא. לא. אולי תפסיקו לחזור על התשובות? לא. מרדכי למד מהקדוש ברוך הוא. אז מזכיר את הסיפור עם... איך הוא למד מהקדוש ברוך הוא? איפה הוא ראה שהקדוש ברוך הוא מלמד זכות על ישראל בדור שלו? בבקשה להסתכל בחתם סופר בצד הזה, איפה שכתוב את המילה עיקר. אומר החתם סופר, עיקר הנס הוא התחלת המגילה. הפרק הכי חשוב במגילת אסתר הוא פרק א', שם מתחולל הנס העיקרי. העיקר הנס הוא התחלת המגילה. למה? מאיפה אתה יודע את זה? אומר החתם סופר, שימו לב, זה חתם סופר נפלא, יסודי מאוד, יש פה לימוד לדורות. עיקר הנס הוא התחלת המגילה. כי מה ששמע שם תפילתם וזעקתם, שם ישראל עשה תשובה, זה לא נס. הלא אפילו תשובת נינווה קיבל. כזו שאנחנו קיבל את תשובת נינווה, אתם זוכרים? ספר יונה. ולמה לא יקבל צעקת ישראל? אז זה לא נס שהשם קיבל תשובתם. וגם הנס שנעשה לא היה כל כך חוץ לטבע, שהמלך חי ואת המלכה. זה שאסתר אמרה לאחשוורוש, תהרוג את המן והרג את המן, זה נס? לא. מה בדרך כלל מלך, מי אוהב המלך? אשתו. את המלכה שלו. מה היה כתוב בעיתונים למחרת? המלך תלה את המן. למה? כי הוא רצה להרוג את אשתו של המלך. אבל קבילה למן הוא הרג אשתו, אתה אומר לי הוא את אשתו יותר? אבל ושתי מרדה בו. את אסתר הוא אוהב. אסתר אומרת לו, המן רוצה להרוג אותי, לא עשיתי לו כלום.
תגיד לי, אם אשתך היית אומרת לך שהשכן רוצה להרוג אותה, מה היית עושה? אבל אם היית מגלה באותו רגע שהיא גם יהודיה, אז גם היית מגיב כך? אבל אני אומרת לו, מה אתה רוצה? אבל מה אני עשיתי? אני יהודיה, אז מה עשיתי? חוץ מזה שאחשוורוש הוא בטראומה. למה הוא בטראומה? כי הלכה לו אישה אחת. אז מה היה אומר ההיגיון? פעם אחת פישלתי, עכשיו יגידו לי למה הרגת את אשתך? יגידו, המלך הזה הורג נשים, הורג את נשותיו, הוא שוגע. אז זה לא נס, הוא הרג את המן. וגם היה הפכפך דרך איזר. הוא פעם היה אוהב את המן, פעם את היהודים, היה מלך הפכפך, שתיין כזה, פעם הוא החליט ככה, פעם הוא החליט ככה. הכירו אותו. אז בואו נראה. הנה, עכשיו הנס. סחלו בפנים. אך, אך, ענה לנס על אז, היה הריגת ושתי. וזה היה ממש חוץ להיקש הטבע. זה פלא. זה שהוא הרג את ושתי, זה הנס הכי גדול במגילת אסתר. למה? 186 ימים עשה משתה כרצון איש ואיש, ולא משתגע. וביום האחרון משתגע? בשיגעון? וגם המלכה הייתה משוגעת, שהפריזה בדברים. זאת אומרת, זה משהו מוזר. 186 יום הוא רגוע, לעשות כרצון איש ואיש. הוא אומר לה, ושתי תבוא, היא אומרת לו, לא רוצה. אבל מה היה חוק יסוד המשתה? לעשות כרצון איש ואיש. חופש, ביטוי, זכויות הפרט. מה אתה רוצה מבשתי? אמרת לה לבוא, והיא אמרה שהיא לא רוצה. אז מה קרה? אז היא לא באה. So what? מה קרה? שיגעון. זה לא מוסבר, זה נס. וגם משפטו היה מעוקל, גם ההחלטה שלו היא מטופשת, להעביר המלכה ממלוכה על זה, והכל היה חוץ לטבע, רק בהשגחה העליונה, להיות הכנה לנס האחרון. חבר'ה, עכשיו מתחיל הסיפור, שימו לב. ואז לא היו ישראל ראויים, אלא להתחייב, לא היו ראויים לנס, אלא להתחייב כליה, רחמנה ליצלן. למה? מתי הוא מחליט להרוג את ושתי? תוך כדי המשתה. ובאותה שעה שמרדו בשם, ריחם והכין הנס הגדול הזה. אני קורא את המשפט הזה, אני כמעט מתעלף. באותה שעה שמרדו בשם, ריחם והכין להם נס. מתי הקדוש ברוך הוא מחליט לגרול אותנו? תוך כדי העבירה. לא לפני העבירה, לא אחרי העבירה, בעיצומה של העבירה, ובאמצע השתייה, ובאמצע להקיא, ובאמצע לרקוד, ובאמצע לבעול גויה, ובאמצע לראות את אחשוורוש לובש את בגדי המלכות ולא אכפת לו, וזה לא מעניין אותו, והוא אומר מצידי שיחריבו את בית המקדש, ובאמצע לירוק בפרצוף של הקודש. תוך כדי העבירה הקדוש ברוך הוא מחליט גאולה. לא לפני, זה הפוך. לא אחרי, תוך כדי העבירה. זה סיינס. אם ושתי לא הייתה מתה, אסתר לא הייתה מלכה. אם לא הייתה אסתר, אבל הגזרה לא התבטלה. לא היה גזרה. אם ושתי לא הייתה מתה, אז מה? מה? הגזרה לא התבטלה. אבל הגזרה זה טוב. הוא לא יכול לתת להם כפי שאתה עושה. נוצר מהפך. המן נתלה, לא רק שהמן נתלה, זה היה מינוף. כל הגזרה שלו הייתה להרוג את היהודים. מה אסתר מבקשת? שהיהודים יוכלו להחזיר. ובעצם יש פה מינוף למלחמת עמלק, שהייתה מסורת, מסורת בידינו שלפני כל בניית מקדש יש מלחמת עמלק. בבית ראשון זה היה עם שאול, עכשיו זה הולך להיות עם המן. כל זה קרה כתוצאה מהמלכת אסתר, שהשורש מה הוא? הריגת ושתי. אבל אם המן עדיין היה חי, היא הייתה מבקשת... אתה מבין? לא. טוב,
לא קשור לאמרתי, גם אם הוא מת וגם הוא לא, זה עדיין הייתה לא שני מה אפשר. מה? כי הם עדיין היו צריכים לה, אז שהייתה מבקשת שתתנו לה... נכון, אבל כל הגלגול התחיל מאיפה? מהמשתה, נכון? אבל הם גרמו. לכן נפסק להלכה שמי שמדלג אפילו על פסוק אחד מפרק א', לא יצא ידי חובה? היינו שואלים, מה? לא, הכוונה היא שחייבים להתחיל מפרק א', למרות שפרק א' לא בכלל לא מדבר, לא על הנס, לא על היהודים, לא על מרדכי, לכאורה אין קשר בין פרק א' לנס. אבל מלמדים אותנו חז"ל שתוקף הנס הוא בפרק א'. מה עשי הנס? שתוך כדי העבירה הקדוש ברוך הוא מחליט לגאול אותנו. אומר החתם סופר להורות נתן, עוד פעם אני קורא, ואז לא היו ישראל טובים שהרי נהנו מסעודתו של אותו רשע ולא היו רואים לנס אלא להתחייב כליה רחמנא ליצלן. ובאותה שעה שמרדו בהשם ריחם עליהם והכין הנס הגדול הזה להורות נתן בנים משחיתים. אפילו בשעה שמשחיתים בנים. אז מרדכי אומר, אם הקדוש ברוך הוא מאמין בעם ישראל ומחליט לגאול אותם תוך כדי המשתה, זה סימן שהם מוכנים לגאולה, ולכן הוא מוכן להתגרות באמן, ולכן הוא מוכן לצאת למלחמה על השם בעמלק, ולכן הוא מאמין שה-18,500 השתיינים האלה שהם יקרו לדגל הם יעשו מהפך. כן? למה כזו כבר רגל ושתי? זה הכל הכנה. מה? הם לא מאמינים, אומר מרדכי, אני יכול לעשות מהפך. זה לא אכפת לי שהם לא מאמינים, כי מי מאמין בהם? אז בחומה ראיה שהוא הורג את ושתי תוך כדי שהם חוטאים. רחמנא ליצלן. מה? סתם, למה לא רק את סתם? נכון, אין בזה היגיון. רבותיי, כאן מתחיל הסיפור. רבותיי, תשימו לב, תראו, יש פה מהלך מופלא. עם ישראל חוטא, בגלל שהוא חוטא, לוקחים את אסתר. לא סתם לוקחים את אסתר, חז"ל אומרים, במסכת מגילה, בדף י"ב, שהייתה צריכה לאכול, במקרה הטוב זרעונים, במקרה הרע הייתה צריכה לאכול כדלי חזיר. היא מאבדת את עולמה האישי, היא נלקחת מביתה, והשיא מגיע כשמרדכי שולח אותה למשימה הכי קשה. הוא אומר לה, את שמעת מה קרה עם המן? ואז היא אומרת לו, ותשלח אסתר למרדכי לשאול מה זה ועל מה זה. ואומרת הגמרא במגילה, שמא עברו על 5 חומשי תורה? אומר לה מרדכי, כן, הם עברו על 5 חומשי תורה, נו אז מה? אז אומר שאנחנו עכשיו, אם אחרי שתחרישי בעת הזאת רווח והצלה יעמוד ליהודים במקום אחר, ואת עובד טובך טובדי. יש מושג שנקרא נצח ישראל. עכשיו זה לא זמן לחשבונות, חטאו לא חטאו, אנחנו צריכים להיות פועלים עם אל, אנחנו צריכים להיות צופי ישועה, אנחנו צריכים עכשיו לקרוא את המהלך האלוקי הגדול ולהצטרף לליגיון של מלך ולהוביל את גאולת ישראל. את תהיי שותפה, תרוויחי, לא תהיי שותפה, הקדוש ברוך הוא בכל אופן יגאל את ישראל, ואת עובדת אביך טובדי. היא מתעשתת, ואז היא אומרת לו, לך נוס את כל היהודים, ובכן אבוא אל המלך אשר לא כדת. מה זה אשר לא כדת? אומרת הגמרא במגילה, בדף ט"ו, עד עכשיו באתי באונס, מעכשיו אני אבוא ברצון. הרי אמרנו, הייתה אשתו של מרדכי, שהיא הייתה אנוסה, היא הייתה מותרת למרדכי, וכאשר עבדתי, עבדתי, כאשר עבדתי מבית אבא, כן עובד ממך. עכשיו אני באה ברצון, ואני נאסרת עליך, מרדכי. וכאשר עבדתי, עבדתי. תראו, תמיד שאני מגיע לקטע הזה במגילה, אני מזדעזע.
כי תראו מה קרה פה. אנחנו שרים בסוף המגילה, שושנת יעקב צלב ושמחה, לראות אותם יחד חלד מרדכי, זה החג הכי שמח, פורים, ימי משתה ושמחה, משלוח מנות, יום טוב. אבל מה קורה לגיבורים של המגילה? הם איבדו את הבית שלהם, נחרב ביתם. זהו, היא אסורה על מרדכי. התוספות שואל, למה לא אמר למרדכי, בואי אני אתן לך גט, תלכי לחשברוש ואחרי זה אני אקדש אותך שוב. אז אומר תוספות, הוא פחד שמישהו יגלה את הגט, אז הוא לא רוצה לסכן את כלל ישראל בשביל להרוויח את הבית הפרטי שלו. כל המהלך הזה, הוא עוזב את הסנהדרין, הוא בא לפרס, הוא מתחיל לפרול במשלטונות, הוא שולח את אשתו, הם מאבדים את הזוגיות שלהם, סוף המגילה הם אסורים זו על זה, אבל היהודים הייתה אורה ושמחה, זה לא משנה. זה לא משנה מה קרה לי באופן פרטי. זה העיקר שעם ישראל חי, זה העיקר שנצח ישראל ממשיך. מרדכי ואסתר הם שייכים לבית מדרש שדורש טוב, שייכים לבית מדרש של אמונה בקדושת ישראל, של אמונה בתקומת ישראל, של אמונה שאנחנו ראויים לארץ ישראל, שאנחנו יכולים להגיע למקדש, שאנחנו יכולים להגיע לארץ ישראל. ואנחנו לומדים יסוד מאוד מאוד גדול. הרב צבי יהודה תמיד היה אומר, גדול קידוש השם מחילול השם. כך אומר הירושלמי, מה ברור שגדול קידוש השם מחילול השם. אומר הרב צבי יהודה, מתוך חילול השם. בתוך המציאות הנוראית הזאת של החילול השם, ראינו את קידוש השם הגדול, איך שהקדוש ברוך הוא בתוך הבוץ, שאנחנו בתוך המשתה, הוא מחליט לגאול אותנו תוך כדי העבירה. אומר השפת אמת, הקדוש ברוך הוא עשה חשבון, הם אחרי זה עשו תשובה, הם יעשו תשובה מאהבה, הדור קיבלוה, ובתשובה מאהבה, זדונות לפחות לזכויות, אז המשתה יהפוך להיות הזכות הכי גדולה. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא דן אותנו לא לפי מצבנו כעת, הקדוש ברוך הוא דן אותנו לפי מצבנו הפנימי, הוא דן אותנו לפי נצח ישראל, לפי המהות האמיתית, הפנימית שלנו. למה למדנו את זה? אתם זוכרים, שבוע שעבר דיברנו על האיגרת של מה זה עם ישראל, שמצד אחד יש ירידת הדורות מבחינה חיצונית, אבל מבחינה פנימית יש סדר עולה של נצח ישראל, זה כל פעם מתווסף. הקדוש ברוך הוא פועל עם ישראל לא לפי הרבדים החיצוניים. זה יסוד גדול. חבר'ה, תחזרו על החתם סופר הזה, צריך ללמוד אותו עשרות פעמים. זה חתם סופר מאוד מאוד יסודי, הוא מיישר את כל המחשבות. מבינים? מרדכי ואסתר, הרי כשחושב על המגילה, מה הם עשו? הוא הפך להיות סוכן מוסד, לקחת אשתו, עשה אותה סוכנת מוסד, נכנסו לתוך בית המלך, לתוך הזוהמה, לתוך הרפש, ויתרו על החיים הפרטיים שלהם, נאסרו זו על זה. אם היו אומרים עכשיו לאיזשהו רב, יאללה, אשתך, צריכים אותה לבית המלך, לך תגן על שתיינים, מישהו מאיתנו היה נמי. מרדכי ואסתר הם לא פועלים לפי הרצון האישי שלהם, הם פועלים לפי רצון השם. בסוף הייתה אסורה לו? בסוף הייתה אסורה לו. זה לא בשביל עצמה. יש מחיר. כן. למה אחרי כל מה שאתה אומר על מרדכי היה כתוב בפסוק האחרון שהוא רצוי רק לראות אחד? כן, כי הוא גם איבד את מעמדו. כעסו עליו בבית מדרש, איך עזבת את הבית מדרש? גם מרדכי איבד את מעמדו. אבל זה לא החשבון פה, החשבון פה זה עם ישראל. צריך לשאול משהו. חבר'ה, תחזרו על החתם סופר הזה, הוא יסודי מאוד. שיהיה חודש טוב. תודה רבה. עדי, עדי.